כלום. לירוי? רוי מת? לא. מלא פחדת אותי. רוי מת זה סיגי ממש. בלוט. לג'נדרה עם אף אחד לא הממונה. יכול, אף אחד לא יכול, כאילו, אף אחד לא יכול לנצח אותי בטוב, חוץ מיאיר, איתן ומתן. ונכון, אז זה אתה לא אומר אומר שאתה גרוע, אתה פשוט יש לך סיבוע לטובה. אני נפל מדבר גרוע? ברציחו. יש לך סיבוע לטובה, אבל לנו יש יותר. טוב, די. טוב, אני נכנס לברול בן שחיים. בול, מה, לא, אני לא. אני יודע, אבל רגע. זה לא פייר, אמא, חזרתי מאוחר ועכשיו אני באמצע לשבור משהו. לא לשבור את זה, לשבור שיאים. אתה רוצה מכות? רוי, כן, וכמה אתם? 121. וואו, אתם שומרים לנבן תכסיסי. לא, זה 50, זה לא בטוח. בכמה אתם? בכמה אתם? 134. אתם תשברו את הסיבים הבן? תירגע, אנחנו לא נשבור את השיא, לא בטוח. שמע, אנחנו במרחק 40 וייבים, זה מלא. יש סיכוי ממש קטן, יש סיכוי של 50% שנשבור את השיא של נבנב, בוא נגיד ככה. זה הילד שלנו, רוי? נבן, מה השיא שלך? 149. שברנו את השיא 150. די, רוי, די. אם שוברים את השיא זה לא אשמתי, גם לנבון יש זכויות. ורק שתדע יאיר, אנחנו מטורפים. אנחנו נשבור כל שיא. בכמה אתם? 150.
57. וואי, החוק הראשון שלנו באמת עזר לי כאן. אם לא הייתי עושה עכשיו הייתי מתפוצץ ומת. מה החוק השני שלנו? החוק הראשון, מה החוק הראשון? להשתין לפני כל משחק. די, רועי, תמותו, אני לא רוצה שתשברו את השימי לידיים. וכמה אתם? 167. מלא, אתם כזה קרובים. אני לא סוגר מי ואל תגיעי לי, עכשיו אני באמצע שיא. סגרי לי את הטלוויזיה, אבל אם רק תגיעי לי בטלפון עכשיו, וואי, אני אחסל אותך. מאיה, תפסיקי, לא, די, באמת, אני שובר שיא. מאיה! תפסיקי להרביץ לי. וכמה אתם? אני מצטער, יאיר, אבל 79. מה? 80. 82, סליחה. רועי. סליחה, אבל אני לומד שגם לנבון יש כבוד. אבל יאיר, אם עכשיו אתה רואה אותי במצלמה, תסתכל לי בעיניים ותגיד לעצמך, אני ואתה שוברים שיא בעתיד. שומע אותי? יאיר? יאיר? וואו. אני יודע, נב, 200. אני יכול לשבור את השיא של איתן. אני או אנחנו? אנחנו. יא, נוחי קטן. יואו, זה מהיר. פה נוכל לעשות אוי נופל עול באמצע. אז אל תפחד לעשות פה אוי נופל עול מהאמצע, אוקיי? לא, אני לא עושה בכלל. אני יודע, אני מסתכל. פה אתה צריך תוך כדי הקפיצה ללכת אחורה, אוקיי? הוא עשה 211. נכון? תיזהר כאן. כאן זה השלב הכי קשה. 212. מה? קפצתי מעל שלב! אפשר לקפוץ בו מעל שלבים, מה? כן, ואני כבר סיפרתי לך שכבר לפני 10 דקות בערך הקלטתי את הכל. כמה זמן אנחנו... וואלה? כן. לא, זה יהיה הוכחה. נכון, זה למה עשיתי את זה. נכון.
עכשיו נבנב לא להסתכל אחורה, אוקיי? זה מאוד מסוכן אם מסתכלים אחורה. כמה אתם? 30, 40? 230. זהו, וואי, נבון פתאום ממנו. מה? נבון פתאום ממנו. לא, נבון, מה אמרת? נו! ורק שתדע, אני פותח לו כל הזמן, אז זה אומר שזה לא אומר שהוא יותר טוב ממך, וטכנית אני זה שמטתי לך. ממש לא, יאיר הרבה יותר טוב ממנו. זה שאני שוברתי את השיא שלו זה לא אומר כלום. אוקיי, יאיר? אתה שובר את השיא הזה. שיהיה ברור לך. Kenny, welcome to our world. אם אתה רוצה אתה יכול לקרוא לזיו אם בא לך לא. אתה לא יכול כאילו... לא! וואו! 245! למדתם?